אני רואה שהשמועות רוצות כאן מהר. מהר מדי. יש להם רגליים. לא יפה להסתלבט. סתם, נו, גם לכם סידרנו את הפינה. בוא נאחית וולטי, אני לא מאמין. אחי, אני בגנדת. בונה, אתה בסדר אתה. הייתי חייב לך אחי שכיסחת אותך, לא? שטויות, לכו תהנו. I still like you, honey. חבר'ה, אני וסנדי חזרנו. מזל טוב אחי, סחטיין. מזל טוב בני. מזל טוב. מזל טוב ידידי, זכית. נו, מה איתך? אתה מתכוון לעשות משהו? שנה עוד נגמרת. אולי באמת הגיע הזמן שגם אני אעשה משהו. שופו על החנון. כל הכבוד לו. ליטל? ליטל? מה אתה רוצה? חשבתי על זה. וואלה, חשבת? באמת הגיע הזמן. כן, חשבתי על זה. למה את ככה? את רוצה לבוא איתי מחר לסרט? אולי. בגלגול הבא. נו, מה אתה הולך? חכה שנייה, זה היה בצחוק. איך, זה מחנון? רק חשבתי שגם את תדבחי ככה. לא, יעמוד, כאילו שאכן יש מישהו יותר טוב. לא את. לא, ביי. אז קבענו מחר בערב בדרייבין. לא, מצטער, אני עסוק מחר בערב. וואלה קטן. איך, זה יותר מתוק? בטלפתיה לא הייתי נוגע בה. שתוק, אל תדבר עליה ככה. ליטל אהובתי. כן? אני אאסוף אותך מחר בערב עם הסקייט לייטנינג. ייי. מה הוא לוקח אותה? נגע הוא. חשמלי חצור. לא התפסלתי, אל תשכחי וידאו. לא הספקתי לעדכן, מצטערת. די, דנה, אל תהיי כזאת. מה יש לך? כן, דנה, את ממש מגזימה, די, תפרגני קצת. עזבי אותן, מזל טוב חמודה. תודה. כן, איזה כיף שהכל יסתדר בסוף. ידעתי שתחזרו. כן, האמת שכולנו ידענו. אז מזל. טוב, טוב. תודה. איזה כיף שכולנו ככה יחד, שמחים ומאושרים. ומאוהבים. ושתמיד נהיה ככה. תמיד. חיים בעולם טוב.